10 דברים שאולי לא ידעתם על ברלין. 1. המרחק בין תל אביב לברלין הוא 6,334 קילומטר. 2. ברלין היא העיר הגדולה ביותר בגרמניה וחיים בה כ3.5 מיליון איש. 3. הרייכסטאג חזר לשמש מקום מושבו של הפרלמנט רק בשנת 1999, לאחר שריפה שהתרחשה במקום בשנת 1933. 4. שער ברנדנבורג, כמו החומה, הוא עוד נקודת ציון לתקופה שבה ברלין הייתה מחולקת למזרח ולמערב. נקודת עניין מפורסמת נוספת היא צ'ק פוינט צ'ארלי. לחובבי הקניות מומלץ להגיע לרחוב קורפוסטנדם או בשמו המקוצר קודם, ולהתרשם מחלונות הראווה והמוצגים השונים, ולהתרווח באיזה כוס קפה באחד מהעסקים ברחוב. 6. ברחובות ברלין אפשר למצוא על חלק מהמדרכות אבני נגף, שעליהם חרוטים שמות היהודים שהיו גרים באותה נקודה, לפני שנשלחו למחנות ההשמדה. 7. מה שנשאר מחומת ברלין שהפרידה בין מזרח למערב העיר הם ציורי גרפיטי שמזכירים את ארלם במקרה הרע, או חוברת קומיקס במקרה הטוב, תלוי מי מסתכל על זה. 8. את הילדים מומלץ לקחת לגני החיות כמו זוליגצ'ן, גרטן, שבו אפשר לראות דובי פנדה ולצפות בהאכלה של כלבי ים. בנוסף יש את פארק האיים הטרופים המשתרע על 66,000 מטר מרובע, שנמצא סביב תפאורה קסומה של חוף ים חולי, עצי דקל וגן סחלבים. 9. את המלון כדאי לבחור באזור אלכסנדר פלאץ, שנמצא במרכז העניינים ויש בו אטרקציות שונות כמו מגדל הטלוויזיה. 10. הרכבות בברלין הם כלי תחבורה ראשי. מלבד הרכבות המהירות יש את רכבת התחתית שהיא בין היתר משמשת את ציפורי הלילה ומאפשרת להם לחזור הביתה מאתרי הבילויים בשעות הקטנות. אלה היו 10 דברים שאולי לא ידעתם על ברלין. חיה, השיעור שלך. בהצלחה.